בואו איתי להכין קפה קר. בואי. בואי קטנושקה. בואו נתחיל. זה קפה בלי קופאין. זה הקפה בלי הקופאין, זה נטול קופאין. 1.5 טעים. איזה בלגן, אלוהים שישמור אותי. בום בום בום. הרתחתי קצת המים. ניקיון עצמי. צ'ק. לא שמתי את חלב, אני לא אוהבת לשים חלב כרגע. אחרי הקרח אני אוהבת לשים חלב. קצת. תסתכלו איזה יפה זה בלי לערבב. עכשיו זה פחות יפה. לא כיף קפה קר עם קרח. אז אני מוצא את הקרח. לא צריך. בקיצור טעים. תעקבו לאותו.